אז מה בעצם מייחד כל כך את השטיחים הקשמירים שלנו, ואיך בעצם מכינים ועושים אותם? שטיחים מאוד צבעוניים, ססגוניים. אנחנו בעצם בקרפטיזם מעצבים את מרבית הדוגמאות ומייצרים את המידות והצורות, שילובי צבעים, ובעצם אנחנו עובדים עם מספר אומנים בקשמיר, ששם בעצם עושים את השטיחים בשבילנו. ואיך למעשה הם עושים את זה? יש את האומן שיש לו דוקרן מיוחד שמעול בו דיו ופחם, ולוקח מעין נייר פרגמנט גדול ופשוט מחורר חור חור את הדוגמה, הנוזל מטפטף ובעצם על גבי קנבס, ומה שאתם רואים פה נוצרת בעצם הדוגמה, אותו פרינט למעשה. אפשר לראות, אם תסתכלו טוב על הפרינט, זה התוצר הסופי של השטיח. אז בעצם איך זה למעשה קורה? אחרי שנוצר הפרינט, לוקחים את הצמר, הצמר עצמו, אנחנו משתמשים בצמר מהמשובחים ומה שנחשבים האיכותיים בעולם, צמר כבשים מאוסטרליה, שמגיע שם לכפר, ובעצם הצמר לוקחים אותו ושמים אותו במין חביות בטון מיוחדות, בצביעה ידנית, מייבשים אותו בשמש, וכשהוא מוכן, בעצם הרוקמים והרוקמות ומשתמשים בעזרת המחט המיוחדת הזאת, ובעצם על גבי אותו פרינט מתחילים לרקום את זה ברקמה מעגלית. אפשר לראות פה אולי איך ממש העיגולים נראים. אתם רואים עיגולים, עיגולים. הטכניקה הזאת נקראת chain stitch, תפר שרשרת. תפר שרשרת, ולמעשה כשמסיימים את הכל אז סוגרים את זה עם בד כותנה מאחורי השטיח, אפשר לראות, כדי לשמור ולהגן על, על הדוגמה ועל השטיח. ואז ישנה שטיפה מיוחדת של כל השטיח כשהוא גמור, מייבשים אותו, ובעצם הסתיימה העבודה. תהליך כל היצירה הזאת מתחילתה ועד סופה, תלוי במידת השטיח, אורך בדרך כלל בין חודשיים לשלושה.